התחלנו סוג של תהליך, כן. ובסופו של דבר אמרתי לו, חבל על הכסף תשקיע בשיווק. לא נכון, תיקח את האנרגיה שלך ואת המיקוד שלך, ותשקיע בעצם בלפתח סוג של שטאפים. זאת אומרת, הרי מה זה, אם עכשיו יש לקוח שיש לו פציעת ספורט, הקהל יעד זה בעצם שמפנה, זה בעצם אנשים, מאמני טריאטלון, מאמנים חובבנים, סוג של נבחרות, קבוצות כדורגל, קבוצות ספורט, זאת אומרת, אלה בדרך כלל אנשים שמגיעים, זה הרבה פה לאוזן. כן. זה לדעת לבוא ולשמר את הקהל שלך, ותמיד להיות איתו בקשר. אז בנינו סוג של מערך מסודר. התחלנו לרשום את כל הטלפונים, כל הקבוצות, כל השטאפים האפשריים שיכולים להביא לו כלקוחות. עכשיו, כל לקוח כזה, של מאמן קבוצה, או מאמן טריאטלון, או מאמן ברמה הזאת, זה לא חכה, זה רשת. זאת אומרת, הוא זורק לו, בשיווק הרי מה היית עושה? היית עושה שיווק, כן. ואז היית צריך להסביר לו מחדש מי אתה, ומה אתה עושה, ולך עכשיו תעשה שיחות טלפון, ודרך הפייסבוק זה לידים לא כל כך איכותיים, והיית מפסיד המון כסף וזמן. כן. למה? בוא תיקח את מה שאתה עושה. תבנה, תרים טלפון, בנינו מודל תגמול גם, שבסופו של דבר כל בן אדם כזה או אחר שהוא מביא, הוא מקבל עמלה מסוימת. מודל תגמול שיהיה בסוף משתלם לצד השני.